מציאות רבודה, העתיד של הלמידה. דמיינו שאתם מחזיקים מערכת השמש בידיים, עומדים בתוך טירת ימי הביניים תוך כדי שיעור היסטוריה. מציאות רבודה, AR, משלבת תוכן דיגיטלי במציאות האמיתית, ופותחת עולמות חדשים ללמידה חווייתית שאין שנייה לה. כאשר הטכנולוגיה נכנסת לכיתה, היא הופכת נושאים מופשטים למוחשיים ומרתקים. מציאות רבודה מגבירה את מעורבות התלמידים, משפרת את הבנת החומר הלימודי, ומאפשרת למורים להציג רעיונות בצורה חזותית, מיידית וחדשנית שמותאמת לכל תלמיד. רוצים להפוך את השיעור שלכם לבלתי נשכח? שלבו אפליקציות AR ללימוד אנטומיה, פתירת בעיות במתמטיקה באמצעות אלמנטים תלת-ממדיים, או ליצור סיורים וירטואליים בנושאי גיאוגרפיה. השימוש פשוט וההשפעה מיידית, המידע מתעורר לחיים. הגיע הזמן ללמוד איך להכניס טכנולוגיה מגניבה לכיתה שלכם. צפו בסרטון, חקרו כלים שימושיים, וגלו כיצד לעשות את הצעד הראשון לשדרוג ההוראה שלכם. אל תהססו, העתיד של החינוך ממש כאן בידיים שלכם. השינוי מתחיל בכם.